כל כך הרבה דברים אפשר להעריך מה זה ארץ ישראל. אז אם שואלים אתכם, צריך תמיד לשמוח פה על ארץ ישראל, מה שאפשר, ולפחד, אסור לפחד משום דבר שבעולם. אפילו מכל מה שהולך לקרות וכו'. אומרים, תראה, לדבר, כולם אומרים מה עומד לקרות. תמיד מאיימים עלינו, תמיד מנסים לחלות אותנו. תמיד מנסים להגיד לנו מה, ותמיד מנסים, תמיד, לא יעזור. אבל דוד המלך אומר, במזמור כ"ז בתהילים, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אחת שאלתי מת השם, אתה אבקש. במדרש שוחרר אותו בסימן כ"ז, כתוב במדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא לדוד, שקרן, אתה מבקש בקשה אחת שאלתי, אתה מבקש תורות הרבה, שבתי בבית השם, לחזות בנועם השם, לבקר בחלוק, יצפנני בסוכו. אמרת אחת ואתה מבקש כל כך הרבה. כל כך הרבה אתה מבקש, אמרת בקשה אחת, אני מבקש מצד אחד, אתה מבקש כל כך הרבה בלי שיעור. אז מפה אתה למד שדוד המלך ביקש למעשה בקשה אחת מהשם יתברך, בבקשה הזאת כלולות כל ההשפעות. הוא מבקש שבתי בבית השם. בבית השם זה ירושלים, זה בית המקדש, זה המקום, זה הבקשה הכי גדולה. וגם אם תקום עליי מלחמה, גם בזאת אני בוטח, בזאת זאת השכינה הקדושה. צריך לפתוח בשם ולא לפחד משום דבר שבעולם. אנחנו עם שמלומד בניסים, אנחנו עם שרגיל בניסים, והקדוש ברוך הוא לא עוזב את עם ישראל ולא יעזוב את עם ישראל. אנחנו לא צריכים לפחד משום דבר, לא צריכים לראה משום דבר, לא צריך להתבעל משום דבר שבעולם. גם עכשיו היינו רואים את כל העולם קם במלחמה וכולם מקיפים אותנו כמו סנחריב. עכשיו בירושלים, אם זה בחזקיהו יושב ופלל לפני השם יתברך, בליל פסח, ליל הסדר, שמחה כולם. סנחריב היה חי לאכזר מאוד, הוא היה תופס את האנשים והיה משפד אותם וחותך אותם ומענה אותם. היה חי שלו, שמים מחלצים על הפנים שלהם. היו מתחפשים לשים לזאבים, לדובים, לאריות. הם מקיפים, יש לנו 380 מיליון לגיונות היו, שהיו גיבורים ובשרים ומלומדי מלחמה. ואי אפשר היה בכלל לנצח אותם, מי שרק רואה את חיל סנחריב היה בורח. חזקיהו רואה אותם והולך לישון, הוא לא מפחד משום דבר. אפשר ללמוד אותנו מזה כמה הכוח של החכמים, של הצדיקים, של הנביאים, של המלכים שלנו, שהיו פה בארץ ישראל, איך הם כל כך בטחו על ארץ ישראל ולא פחדו משום דבר שבעולם. את הכוח הזה ואת הביטחון הזה אנחנו צריכים לשדר לכולם. אנחנו לא יראים ולא חפים משום דבר שבעולם ולא מפחדים. אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח, אני בוטח. בשכינה הקדושה, בהשם יתברך שהוא איתנו ולא יעזור אותנו ולא יטוש אותנו, ונהיה חזקים ונהיה גיבורי חיל. אמן. ונמשיך ללמוד תורה ולהתפלל. אנחנו עם של נצחיות.